שלום חברים, צביקה כאן, ואני רוצה להגיד לכולכם תודה, אבל אני באמת כל כך אוהב אתכם, שאני הולך לעשות משהו שלא עשיתי אף פעם. והרבה מכם כתבו לי בהודעה שאתם רוצים לקנות את הרחפן הסופר מתקדם הזה, את השיומי מי 4K, שהוא מצלם באיכות וידאו כל כך גבוהה, אבל המחיר שלו 1,600 שקלים, הוא טיפה יותר מדי יקר לכם. אז אני הולך לשים לכם בתיאור של הסרטון קופון לקניית הרחפן הזה ב-399 דולר, שזה מחיר מצוין לרחפן, אבל אני הולך לעשות משהו יותר מגוחך, ואני חושב שאתם הולכים לאהוב את זה. ואתם יודעים מה? זה רגע משהו שאני עושה בגלל שאתם נותנים כל כך הרבה לייקים לסרטונים. אותו כפתור קטן שנמצא מתחת לסרטון, אני הולך עכשיו לקחת את הארנק שלי, כמו שאתם רואים, ולשלוף 200 דולר מהארנק. מה שאתם רואים עכשיו זה שטרות אמיתיים של 200 דולר, ולמעשה אותם 200 דולר הולכים להגיע לאחד מכם. אני הולך לממן לאחד מכם 200 דולר מקניית הרחפן הזה, השיומי מי 4K, ואני אגיד לכם בדיוק איך אנחנו נעשה את זה, ואתם יודעים מה? זה הולך לקרות השבוע עד יום רביעי. אז ביום רביעי אנחנו נגיד מי בדיוק מקבל את ה-200 דולר האלו לקניית הרחפן שיומי מי 4K, שהוא הרחפן אחד האהובים עליי, וכל מה שאתם צריכים לעשות כדי להיות חלק מהחלוקה הזאת של ה-200 דולר, זה פשוט להיות חברים בקבוצת קופטר דיל, שם מתבצעת החלוקה, אנחנו הולכים לבחור אחד מכם שם, והוא יהיה מתויג, הכל יהיה ברור, והוא הולך לקבל פשוט הזדמנות לקנות את השיומי מ-4K במחיר הכי זול בהיסטוריה של האנושות, רק כי אני שם לו חצי מחיר על חשבוני. אז כולם יכולים עכשיו לקנות בעזרת קופון מאוד מיוחד שנמצא בתיאור של הסרטון את הרחפן הזה, אבל אחד מכם שיצטרף לקבוצת קופטר דיל בפייסבוק, יקבל ממני עוד אקסטרה 200 דולר לקניית הרחפן, מה שיוריד לו את המחיר של הרחפן מ-1,500 שקלים למשהו באזור של 697 שקלים. לרחפן שמצלם ב-4K מבית שיומי, טס 27 דקות, אם לא ראיתם את הסקירה, תיכנסו פה לכפתור I כדי לראות אותה. יש לו חיישנים מתקדמים שמזהים את הקרקע פה, דיברנו על זה בסרטון של אתמול, ואיכות חומרים פשוט מטורפת. אז שיומי מי 4K במחיר הכי זול בהיסטוריה, רק בשבילכם, רק בגלל שאני אוהב כל אחד ואחד מכם, ואתם יודעים מה? כל הלייקים שאתם נותנים חוזרים אליכם חזרה, אני נותן לכם לייק ענק, אני לוקח מהארנק שלי 200 דולר, ואני מממן לכם עכשיו חצי מחיר מרחפן השיומי. זה אחד מכם שיצטרף לקבוצת הפייסבוק שלנו כמובן, וישתתף בחלוקה הזאת. זה קורה ממש השבוע ביום רביעי, זה לא עוד שנתיים וזה לא עוד 7 שנים, זה השבוע חברים. אחד מכם מקבל את השיומי ב-697 דולר השבוע. אני כל פעם עושה דברים מעניינים וחדשים כמו הדבר הזה. אם אהבתם את זה, אז תתנו רגע לייק, שברו את הלייק מכל הכיוונים, כדי שאני יודע שבאמת הדברים האלו זה דברים שאתם אוהבים ואתם רוצים לראות עוד בערוץ. וזהו חברים, אנחנו כמובן נתראה בסרטונים הבאים. אני הולך להיפרד מהשטר הזה השבוע בשבילכם, אז אני מקווה שאתם אוהבים את זה. אני בהחלט מרגיש שמגיע לכם, שאני אעזור לכם ככה בקנייה של הרחפן המדהים הזה, ואנחנו נתראה בסרטונים הבאים. יאללה ביי!